הגמרא אומרת, היוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבים, מברך ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום, וברא בו בריאות טובות, אילנות טובות, ליהנות בין בני אדם. מהדין, אדם יכול לברך את זה גם ביחיד. מהדין, יכול לברך את זה גם בתוך העיר, עדיף מחוץ לעיר. מהדין יכול לברך את זה מראש חודש עד סוף החודש. ויש שאומרים גם אחר כך, אנחנו לא נוהגים ככה, אבל... ויש כאלה שמאדרים לברך את זה בחול המועד, בשבגדים נעים. הרב היה אומר, אנחנו מאדרים לברך את זה בראש חודש. למה בראש חודש? מדין מצווה, הבא לתחילת החמצנה. ואני אומר לכם, מניסיוני כרב, כל שנה אני תמיד נתקל, אנשים באים אליי, הרב, רציתי, שכחתי, אמרתי אחר כך. עובר הזמן והם מאבדים את הברכה, וזו ברכה יקרה פעם בשנה. אל תאמר לי כשאפנה, אשנה, שמה לא תיפנה. אמרת הגמרא, שמה לא תיפנה? ודאי לא תיפנה. מי שאומר מחר, גם מחר יגיד מחר, וגם מחר, וכו'. כן, אל תגיד אף פעם מחר. מצווה הבא לידך, אל תחמיצנה. באה לך הזדמנות לברך את הברכה הזאת, תברך אותה. נכון, יש בסידור הרבה הקדמות לברכה, לשם ייחוד ארוך, חשוב מאוד, ויש אחרי זה תפילה מיוחדת לידוע הנשמות, גם כן חשובה מאוד, ארוכה מאוד, חשובה מאוד. ועדיף כמובן לברך את הברכה עם כל הנוסח, עם כל הברכה, עם כל הידורים שלה, ודאי. אבל אם אדם על הסידור ביד, אז היום אתה יכול להוציא את זה גם כן בדרכים אחרות. אבל אין לך, תברך את הברכה כמות שהיא. העיקר תברך, אתה רואה אילנות מלבלבים, אתה רואה את היופי שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, אתה רואה, אתה מריח את הריח הטוב, אתה רואה את הפלא הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה כדי שיהיה לך פירות טובים ואילנות טובים, תודה לקדוש ברוך הוא, תודה. כשאתה רואה את הטוב של הקדוש ברוך הוא, כשאתה רואה את השפע, אתה רואה את כמה אכפת לו שיהיה לך יפה, כמה אכפת לו שיהיה לך ריח טוב, כמה אכפת לו שהפרי שאתה אוכל יהיה יפה, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יאכל לך אוכל כמו דייסה, בלי תואר ובלי צורה. אבל לא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה את הדברים יפים, למה? כדי שתהנה. ברא בריאות טובות ואילנות טובות, להנות לבני אדם, רוצה שתאכל. שהאוכל שאתה אוכל יהיה לך טעים, למה? אני רוצה שתהנה. שהלחם שאתה אוכל יהיה ריח טוב, למה? אני רוצה שתהנה. שהמים שאתה שותה יהיו לך ערבים לחיקך, למה? אני רוצה שתהנה. אתה הבן שלי, לא רוצה שתהנה? רוצה שתהנה. זה מה שאתה מברך, אתה אומר, שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות, ואילנות טובות בשביל מה? כדי שתהנה, ליהנות בני אדם. אני לא נגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא.